בתקופה הנוכחית, כאשר כולנו נרתמים לקרוא תהילים להצלחת עם ישראל, להצלחת חיילינו והחזרת השבויים, החלטנו ליזום את פרויקט תהילים בכוונה. פרויקט שבא לעזור ולהקל על כל מי שרוצה להבין את מה שכתוב בפרקי התהילים. הרב, למה חשוב לכוון את מה שקוראים? שאלה חשובה. כשאתה קורא את התהילים בלא כוונה, אז אתה פועל במציאות, אבל אתה לא שותף לזה, אתה לא מרגיש על כמה אתה פועל. כשאתה קורא את זה עם כוונה, אתה כבר מרגיש וחווה את מה שאתה פועל. זה ממלא אותך בשמחה, ואת מי ששומע זה משכנע אותו, מקבל את השמחה ואת החיות שמקבל ממך. איך הפרויקט תהילים בכוונה פותר את הקושי? מתוך רצון לכוון לקהל הרחב. בחרנו דימויים כלליים פשוטים שיעזרו לכל אחד ואחד להתחבר לטקסט ולעורר את הלב. אנחנו מתחילים עם חוברת בנושאים רפואה ופרנסה. בתקופה זו קוראים במקומות רבים את הפרקים א', ו', י', כ', ב', ל' לרפואה. ובשביל להוסיף ברכה ופרנסה, הוספנו את פרקים כ"ג וכ"ד. סך הכל 64 פסוקים. כחלק מהפרויקט, נפתח אתר שיאפשר גישה נוחה לכלל הציבור ללא עלות. ככל שנגייס יותר כסף, נוכל להוסיף פרקים נוספים. בואו לזכות את עם ישראל לקרוא תהילים בכוונה. תזכו למצוות.